זה נצבע. מדהים. מהמם. לא, צילמתי לפני, לא, לא. כן, כן. לא כל אחד תמה, מנוי. לא כל אחד משוגע כמוני, אתה אומר. כך, צלם אותי. זהו, הנה, זה עכשיו צבוע. זה נראה חדש. יפה. מבריק. כמו אמיתי. אפשר אפילו להתקלח. בוא נתקלס. אה, לא, סליחה, 24 שעות. לא להתקלח. בסדר, נורמלי. יפה. תראה, אפשר גם...